שלום, אנחנו במדד הפנאי. השבוע במגזין. מצג בהשתתפות קרן מור ומנשה נוי, תערוכה המתעדת את רגעי הפרידה מחיילים בבקום, אליפות אירופה בטריאטלום באילת, סרט פולני שעוסק בשואה, תפריט אלכוהולי למנגל יום העצמאות, וגם ביקרנו אתכם במקום העבודה ושמענו את ההמלצות שלכם. תבלו. ארד הספיונאז' היא קבוצה שמורכבת מאומנים בתחומים שונים, ביניהם קרן מור ומנשה נוי, שתעלה ביום שישי הקרוב במועדון רידינג 3 בנמן תל אביב, מיצג אומנותי בשם הכנסת קלה. מאיה, תספרי לנו קצת על הקבוצה ועל המיצג. הקבוצה הזו בעצם היא קבוצה של אנשים מתחומים שונים, שמורים פלסטים, שחקנים, מהנדסת, ארכיטקטים, יזמים, שמתכנסת כל פעם לעשות איזה שהם אירועים שיש להם קשר לתרבות, לחברה, לפרסום, אורבניזם. ובעצם הפעם היא לוקחת את המנהג של המסורת היהודית הכנסת קלה ונותנת לה פרשנות קצת אחרת. זה התחיל במיצג והימשך למסיבת חתונה אל תוך הלילה. ואת מספרת לנו גם על הצגה מעניינת בתיאטרון חיפה. נכון, בתיאטרון חיפה יעלה ביום ראשון הקרוב המחזה אנשים קשים של יוסף בר יוסף. בתפקידים הראשיים יהיו משה איבגי ואלנה ירלובה. תודה רבה. האוטובוסים היוצאים עמוסים בחיילים טריים מהבקום הפכו לסמל הרגע בו הילדים הופכים לחיילים. ביום שישי הקרוב תיפתח בבית האופרה בתל אביב התערוכה לילה ראשון בלי אמא שמתעדת את הרגע סוחט הדמעות הזה. רות ברנע על התערוכה. בשבוע הבא נחגוג כולנו את יום העצמאות ורגע לפניו גם את יום הזיכרון. לכבוד שני הימים האלה נפתחת השבוע תערוכה חדשה בשם לילה ראשון בלי אמא. תערוכה שארגנה ויזמה אמא של סמל ראשון אמיר קרא שנפל בלבנון בשנת 95. התערוכה הזאת נולדה מתוך רצון לתת במה לחבר'ה שהם פחות או יותר בני גילו של אמיר כשהוא נהרג. הוא נהרג בגיל 20 והוא אהב לצלם, וכשהוא נהרג נשארו צילומים שהוא תיעד סביבו, ואני אתאר לעצמי שהרבה חבר'ה צעירים מתעדים את מה שעובר עליהם סביבה. ובסוף זה נשאר במגירה. אמרתי, זאת רעיון להקים במה שהיא עבור אותם חבר'ה בני 20. יש פה, תראי, יש גם תמונות שהן מאוד מרגשות, של אנשים בוכים, מחבקים את הילדים. בכל זאת יש את הקטע הזה שמישהו עוזב את הבית פעם ראשונה. בהתחלה זה נורא מרגש, אחר כך אתה מתחיל להתגעגע, וההורים כל הזמן, זה כל השנתיים וחצי או שלוש שנים, כל הזמן יש את הדבר הזה. את התערוכה תוכלו לראות החל מיום שישי הקרוב ועד ה-31 במאי, בכל ערב, בבית האופרה, במשכן לאומנויות הבמה בתל אביב. אליפות אירופה בטריאטלון מתקיימת בסוף השבוע הקרוב באילת. למעלה מ-1,700 מתחרים השתתפו בתחרויות השונות. קרן, אני חייב להגיד לך, זה נשמע מאוד מרשים, אליפות אירופה כאן בישראל. איך היה? תספרי קצת הפוליטיקה מאחורי הקלעים. האמת שזה באמת מאוד מרגש. הרבה זמן חיכינו לארח את התחרות היוקרתית והנחשבת הזאת. ישראל הגישה מועמדות בשנים האחרונות, ורק השנה קיבלנו את הזכות לארח את אליפות אירופה בטריאטלון, שהשנה היא גם מעניינת ומותחת במיוחד, מכיוון שהמנצחים בעצם השתתפו באולימפיאדת לונדון. כמה מתחרים באים מחול? צפויים להגיע כ-800 ספורטאים זרים, במספר דומה של מלווים, שיתחרו לצד 400 ישראלים, מקצועיים וחובבים. והכוונה של מארגני התחרות זה שזה יהיה עיריית הפתיחה לאירוח של עוד תחרויות מסוג זה. לחלוטין, אנחנו מאוד מקווים שהנציגים של איגודי הטריאטלון שהגיעו מכל העולם, כולל נשיאת האיגוד העולמי, יבינו את הפוטנציאל של ישראל לתיירות ספורט ולאירוח תחרויות כאלה. כי באמת יש לנו כאן רצועת חוף ומזג אוויר מדהים, ובואו בהמונחים. אנחנו ישר מתגייסות ללשכת התיירות. כן. תודה רבה. השואה ממשיכה לספק חומרים לסרטים אירופאים, והפעם תורה של פולין, שהגיעה עם הסרט באפלה עד למועמדות לסרט הזר הטוב ביותר באוסקר. ענת טוריסקי על הסרט שמתרחש במערכת הביוף של לבוב. באפלה, המועמד של פולין לפרס הסרט הזר בטקס האוסקר האחרון, עוסק בקבוצת יהודים שהסתתרה מפני הנאצים במערכת הביוב של העיר לבוב תחת חסותו של גנב מקומי. הסרט הופץ בארצות הברית על ידי סוני קלאסיקס, אותה חברה שאחראית גם להפצת המועמד הישראלי הערת שוליים. באפלה הרוויח מאז שיצא ב-14 בפברואר כ$5.5 מיליון בעולם. המועמד הישראלי הערת שוליים יצא באמצע מרץ והרוויח $1.1 מיליון בערך.
נפנופי יום העצמאות מעבר לפינה, ואנחנו מתגייסים לטובת העניין וממליצים על להקת הליווי האלכוהול. עמית, מה הבאת לנו הפעם? ככה, אז יש שני דברים שהולכים נהדר עם בשר על האש. אחד, המובן מאליו, זה בירה. ובשביל זה הבאנו שני דברים מעניינים, שלושה בעצם. קודם כל, החבית הקג של גולדסטאר, מה שאנחנו רואים מכל סרטי האחווה האמריקאים האלה, קג של 5 ליטר, 70-75 שקלים. נראית לי מתנה מגניבה להביא ל... מגניב לגמרי, לשמור את זה טיפה בקירור לפני, הברז פשוט כיף גדול. הדבר היותר יוקרתי למי שרוצה בירה אבל לא רוצה להרגיש כמו חלק מעמך, זה המהדורה המוגבלת של בירה הביר. זו בירה היסטורית הראשונה שטמפו יצרה לפני 60 שנה. מגיעה עכשיו בבקבוק מיוחד של 750 מיליליטר, בדרך כלל נמכרת רק מהחבית. 29 שקלים, אך ורק 800 בקבוקים, אז כדאי להזדרז. איפה קונים אותם? בכל חנויות האלכוהול המובחרות. אוקיי. בירה מכבי, למי שרוצה בכל זאת להיות טיפה יותר ישראלי עממי, 6-7 שקלים, סליחה, לבקבוק, בקבוקי חצי ליטר, שעשו את העבודה. מי שרוצה טיפה יותר אלגנטיות במנגל שלו, מוזמן ללכת על העינות. אני הבאתי כאן שני עינות, אחד זה המלבק של יקב טפרברג, השני זה הרוזה של יקב יפו. וזה מתוך ההבנה שכשעושים מנגל לא חייבים להוציא את השטו לפית מהקירור. אפשר ללכת על עינות שהם פירותיים, צעירים, עזי טעם, אבל לא עזי מחיר, אם יורשה לי. נשמע לי לגמרי ברוח החג. לגמרי, ועכשיו, כדי שלא תגידי שאני רק מדבר... בשביל זה אני מזמינה אותך בינינו. בואי נשתה קצת גולדסטאר, כי בינינו זו בירה הכי ישראלית שיש. אוקיי. שנצלח את כל מה שלפני, אבל גם יום עצמאות שמח. לחיים. גם השבוע ביקרנו אתכם ושמענו איך אתם מבלים. והפעם קרן צור הייתה בחברת איסטה ספורט. במשרדים של איסטה ספורט כבר עובדים במרץ לקראת אולימפיאדת לונדון 2012, קפצנו למשרדים, כדי לקבל מהעובדים המלצות לבילוי בסוף שבוע. אני ממליץ ביציאת מוצ"ש לצאת לפאב שנקרא המינגווי בכיכר דיזינגוף, למרות שהסופר הוא לא מהטובים שיש. הפאב מתחיל באווירה רגועה, ככה יושבים, שותים, לפעמים ערבי יין, ערבי קווה, ומסיימים בריקודים, אפשר לסיים 2-3 בלילה בריקודים. אני ממליץ שבת בערב לכולם, אני מניח שזה גם מה שרוב האנשים יעשו, לשבת בשקט ולראות את הסופר קלאסיקו, ברצלונה מארחת את ריאל מדריד, מסי השחקן הכי טוב בעולם, רונלדו השחקן הכי טוב בעולם, המשחק הכי גדול בעולם הכדורגל. בעוד הרבה אנשים רואים ספורט, אני גם עושה ספורט, ואני רוצה להמליץ על טיול אופניים מתל אביב לחוף השרון. יציאה מתל אביב, מאזורות הילד, לא כל כך משנה איפה, רכיבה לאורך הים לכיוון הרצליה, מסיימים את הרכיבה בחוף השרון, ומשם חוזרים בחזרה לתל אביב. עד כאן להפעם, להתראות בשבוע הבא במדד הפנאי.